היי חיים, מחברת פלאפון, מה שלומך? של מי? של פלאפון, מה שלומך? ברוך השם, מה שלומך חיים? ברוך השם, יש לי הצעה טובה להחזיר אותך. אגיד לך, יש לי בלגן, הסינים האלו, אני לא יודע, אני לא יודע מדבר להם, אני לא מבין לדי, אני לא יודע. יש לך לאור. תקשיב, עד אותו, תקשיב. אני לא יודע מה לעשות, עדיין לא החלטתי מה אני עושה, אבל אני חייב שילד שלי יחידת דיור לרבקי שלי, מגיע אליי כל הזמן, מחפש לשכנים, אף אחד אין, כל הזמן תפוס, רוצים הרבה כסף, וזה בעיה. אני אגיד לך, כי פשוט יהודים לוקחים הרבה כסף, אז אני בסך הכל מחפש הלוואה, שאמרתי להם עד 200,000 שקל, אז אני אוכל לנסות כל הבלגנים הזה, הבנת? אוקיי, לא, אבל נראה לי שאתה מתבלבל, אני מדבר חיים חברת פלאפון. אני רוצה להכניס אותך, נתן לך סים חדש, הוא מביא לך 500 ג'יגה ב-29.90. לא הבנתי של מה אתה אומר. 500 ג'יגה, 200,000 שקל, מה זה 500? חיים, אני לא מבין מה שאתה אומר. וגם אתה לא צריך סים. חיים, של מה זה ג'יגה? של אינטרנט. הלו, בואי נע. הלו, מה קרה לך? לא הבנתי, מה נסגר לך בראש? אינטרנט, חס ושולם אינטרנט, מה נסגר? אתה לא החיים של ההלוואות? לא, חיים מחברת פלאפון. של חברת פלאפון. אני לא מתעסק מכם, יש לכם אינטרנט, אתם מעסיקים לאינטרנט. אתם תשלמו על זה ביוקר, בקרוב. למה? של האינטרנט שלכם זה תועיבה, זה מה שהוא רץ את כל הדור הזה. אפשר להוריד שבוע טובה, אפשר לראות דברים, תרס נרגועטה. תלך בכולל תלמד של זה. אני גם חרדי, אז אני יודע, אז אם אתה של חרדי ואתה מוכר של אינטרנט, שאני לא אגיד לך שלאיזה חרדי אתה איבדת את כל הזה שלך בשביל כסף. כל תהיה, שפע ברוך הצוח לכל הישיר. ביי ביי.